השבת הזאת, רבותיי, כבר הגענו לדור של אברהם אבינו, 10 דורות מנוח עד אברהם. וכל הדורות היו מכעיסים ובאים, עד שבא אברהם, השתבח שמו לעד, הוא זכה להיות הנציג של הקדוש ברוך הוא, זכה להיות אותו אחד שהוא השליח, שלוחו של מקום, לפרסם את אלוהותו של השם יתברך בעולם. דור הבלבול, דור הפלגה, רבותיי, דורות שהיו מכעיסים ובאים. לחשוב, רבותיי, על האנשים האלה, שהיה להם שפע אינסופי, זה באותה טובה שהקדוש ברוך הוא השפיע עליהם, באותה טובה, הם היו כפויי טובה והם החזירו להפך. הם הרגישו שכוחם ועוצם ידם עשה להם את החיל הזה, הם היו חיים ארוכים מאוד, תוחלת חיים מטורפת, 900 שנה, שיא השיאים שבר מתושלח 969 שנה, אדם הראשון 930 שנה, אנשים 800 שנה, מי שהיה מת בגיל 100 היו אומרים מסכן, מת בדמי ימיו, ילד, עוד לא הספיק לראות כלום, מטורף, זה משהו שהוא באמת ענק, אנשים שלא ידעו מה זה מחלה, שום מחלות לא היה להם. שיניים של בן אדם בן 800 כמו שיניים של ילד בן 15, אותו דבר. אותו פרצוף, אין קמטים, נראה אותו דבר. אתה רואה בן אדם 800 ליד ילד בן 15, נראים אותו דבר, אין שום שינוי. תבינו על מה אני מדבר, אין כאבי בטן, אין כאבי ראש, אין מחלות, אין כלום. הצלחה בלי סוף, רק טוב. זקנה התחילה רק מאברהם אבינו, ואברהם זקן בא בימים, מה קשור ריבונו של עולם, מה זה? צעיר וזקן נראים אותו דבר? איך בן אדם יראה משהו על עצמו שחייו ספורים, שיתחיל לעשות חשבון נפש? אתה רואה צבע לבן, אתה יודע, זה וינגר, ימינה, שמאלה, לכיוון ה... גמרנו, יאללה. צריך להתחיל להכין צדה לדרך. זה מה שביקש אברהם אבינו. אמר לו, יפה, ביקשת, אני מתחיל על הבך, שנאמר, ואברהם זקן בא בימים. זאת אומרת, הזקן הראשון שהיה בעולם זה אברהם אבינו. לפני זה אין זקנים. מתושלח בן 960, נראה כמו בחור בן 15. שיער שחור, אין קרחת, אין שיער דליל. אין דברים כאלה, רבותיי, הכל רגיל. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? אתה רואה אחד בן 15 וכמה, אתה אומר מה זה 960. מה 960? תראה, אתה רציני? קראתה? אני זוכר לפני 800 שנה, אני זוכר לפני 900 שנה, פגשתי את ההוא, זה מטורף. אז תבינו על מה אני מדבר, רבותיי, זה משהו שלא נתפס. זה אברהם ביקש. יעקב אבינו הגיע, אמר ריבונו של עולם, מה זה, בן אדם זקן טוב, זקן, אבל הוא לא יודע שימיו ספורים. צריך בן אדם יהיה חולה לפני המוות שלו שיבין. אמר לו, אתה ביקשת, אני מתחיל ממך שנאמר, ויאמר לי יוסף, הנה אביך חולה. יעקב היה החולה הראשון. לפני זה רבותיי, אדם מת, חז"ל אומרים, למה אומרים לבן אדם שמתעטש, אסותא? מה זה אסותא? לבריאות. למה? מאיפה זה הגיע? תשאל חילוני. מה זה, בן אדם, לבריאות. מה קשור לבריאות? יגרד בגב, תגיד לו לבריאות. מה קשור לבריאות? בן אדם קנח תף, תגיד לו לבריאות. מה קשור לבריאות? אומרים חז"ל, דע לך, בזמנו של אברהם אבינו, כשאדם היה זקן נפטר, היה מתעטש, מת. אין יהודה, תראות. אז עכשיו כשבן אדם מתעטש, אומרים לו, תשמע, שזה חס ושלום לא יהיה כמו פעם. לבריאות, לבריאות. זה בדיוק גם כמו דומה למה? למה אומרים לחיים על יין? מישהו יודע? למה אומרים לחיים? אז דבר ראשון, יש בזה כמה סיבות. דבר ראשון, מכיוון שנוח, שבוע שעבר פרשה ראינו שנוח נטע כרם, והכרם הזה, היין הזה הביא יללה לעולם, הביא צרות, הביא כללה על חם. אז אומרים שהיין הזה לא יהיה כמו כללה שמה, שזה יהיה לחיים. גם יש עוד סברה, עוד סיבה, למה אומרים לחיים? מכיוון שכשאדם היו לוקחים אותו מבית הדין, בר מינן, מי שהיה מתחייב מיטה בבית דין, סקילה, שריפה, הרג, חנק, היו נותנים לו לשתות כוס של יין. ככה המשנה אומרת, נותנים לו לשתות כוס של יין, שהוא קצת יעוף לו המוח שלא ימות בפחד, אז תנו שחר לעובד, מה זה שחר לעובד ויין למראה נפש? תנו שחר לעובד, מי זה עובד? זה לא עובד עם עין, עובד באלף, עובד, אחד שהולך לאבד מן העולם, תנו לו לשתות,
שחר זה משהו שמשקר, שחר זה לא בירה, כן? שחר לא עובד, ויין למראה נפש. זה נותנים לו. מה היו אומרים לו בבית הדין? הוא היה אומר סברי מרנן, אותו אחד שהורים אותו, היו אומרים לו למוות. ככה היו אומרים לו. אז בשביל זה אנחנו רוצים להראות פה שכשאנחנו אומרים כוס, שחס ושלום זה לא אותו כוס. זה כוס אחרת בר מינן. זה כוס התרעילה, פה זה כוס ישועות. חיים, חיים טובים ולשלום. אז ממילא כל אחד מאיתנו צריך לדעת באמת שאברהם אבינו ויעקב אבינו ביקשו מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תן לבני האדם להבין שהעולם הזה זמני. תן להם לחוש את זה, תן להם להיות מוכנים ליום פקודה. שלא פתאום יופתע ולא יהיה מוכן, אלא באמת יוכל להגיע עם צדה לדרך. מתי לוקחים מהעולם הזה צדה? העולם הזה זה מעבר. דור הפלגה, דור המבול, הרגישו שהם יכולים להילחם עם הקדוש ברוך הוא. אבא נבנה לנו עיר, ונעשה לנו שם, פן נפוץ בארץ. רוצים לעשות מלחמה עם מי שאמר והיה העולם. מטורף. אנשים איבדו את הזהות שלהם להבין את המרחק בין נברא לבורא. מה קורה כאן? רבותיי, תחשבו ביחד איתי. היום אנחנו מדברים על כופרים. כופרים, קופים, לא משנה. זה שכופר, הוא מודה שהוא בא מהקוף, כופר, קופים, לא יודע. תעצרו רגע. היום אני עוד יכול, מה זה להבין? אני יכול להבין שבמשך הדורות התקלקלו עד כדי כך שנהיה בעולם אתאיזם ובודהיזם ומשוגעיזם ומדרוביזם. יש משוגעים בעולם, בסדר. אני מבין, שנים של ג'ננות. אז השנים עשו את שלהם, בבריאת העולם כבר 5,780 שנה, זה חתיכת מרחק. לא, לא, לא מיליוני שנים. 5,780 שנה. שנת התש"ף. 5,780 שנה, זה בדיוק בריאת העולם. אז אני מבין, עד היום אני יכול להבין, שמה שיגרו אותם. רבותיי, דור הפלגה, דור המבול, ראו את נוח. הם היו קרובים לאדם הראשון, הם קרובים לבריאה. הם קרובים לבריאה. הם ראו אנשים, הם ראו את האדם הראשון יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. הם ראו אנשים, אתם מבינים על מה מדובר? הם ראו את הראשון בעולם. בואי נא, לאן הלכתם? איך? רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. מי שרוצה לכפור, לא צריך סיבות. מי שמחפש להיות כופר, הוא לא צריך סיבות. הוא ימציא סיבות גם מתחת לאדמה איך להיות כופר. למה? כי הוא פשוט לא רוצה להיות חייב לאף אחד. יש לאדם טבע שהוא לא רוצה להיות חייב לאף אחד. אדם לא רוצה להיות חייב לאשתו, לא רוצה להכיר לטובה. אז הוא צריך להגיד שהיא לא טובה, שהיא לא בסדר, שהיא לא, שהיא לא, שהיא לא. ואומר לה עכשיו, זה מתרץ אותי, למה אני מתנהג כשאני מתנהג? אבל אתה כפוי טובה. הגמרא אומרת, אדם הראשון, כפוי טובה היה. למה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, אמין העץ אשר ציוויתיך על בלתי יכול, מה הוא אומר? האישה שנתת עימדי, אתה אשם, הבאת לי אישה. אתם מבינים מה שהולך? זאת אומרת, יש לנו קטע כזה לכפור בטובה, כדי לא להרגיש חייבים, כדי לא להרגיש אשמים, אז זה בגלל זה, זה בגלל זה. כל הזמן יש תירוצים. כל הזמן יש תירוצים. אבל הגמרא אומרת שדיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. גם אם יש לך אישה הכי רעה בעולם, תעריך אותה. למה? היא מגדלת לך את הילדים? מגיע לה, יש לה כוח גדול. היא מצילה אותך מהחטא? כן? ברוך השם. תחשוב על זה רק כשהיא מצילה אותך מן החטא. יכול לחשוב כמה עבירות יכלת ליפול אם אין לך אישה. אתה נשוי? יש לך פת בסלך? הכל בסדר? יש לך מישהו שיניח לך את הדעת שהיצר הרע לא שגע אותך? על זה מגיע לה כבר את כל העולמות, כי אם אתה תראה בעולם הבא מה זה מישהו שהציל אותך מחטא, אתה תבין שמגיע לו את החיים שלך. אז אנחנו לא יודעים להעריך. אז אולי גם אנחנו דומים קצת לדור המבול ולדור הפלגה, מה דעתכם הכי מכירים? זה מאוד יפה, אתם יודעים, אני אוהב את זה שאנשים אומרים, דור הפלגה האלה, אני אומר לך, והמבול האלה, ואתה לא מבול כמו דור המבול, יא מבול, תגיד לי, עצור שנייה, אתה בסדר? אני בסדר? אנחנו בסדר? בואו נסתכל במראה רק שנייה, ונשאל את עצמנו, האם אני מכיר טובה לאבא שבשמיים? האם אני עושה את רצונו? הוא כל כך מיטיב איתי, הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא היטיב. והטוב הוא מיטיב, טוב הוא מיטיב, טוב לטובים, מיטיב אף לרעים. אנחנו בסדר? אנחנו מחזירים לו טובה, או שמא חלילה להפך, משיבים רעה תחת טובה. הוא מחיה אותנו, הוא נותן לנו, הכל מידו הטובה פתוחה, מלאה ורחבה. ואיך אני עומד מולו?
האם אני באמת יודע לכרוע במודים? אני יודע להודות ולהתכופף עד לרצפה, להתפתל לפני מי שאמר בני העולם? או שמה אני תופס מקום ואני עומד חס ושלום בגאווה, חס ושלום דוחק רגלי השכינה, עומד ניצב חלילה? זו השאלה שכל אחד מאיתם עוזר לשאול את עצמו. האם אנחנו באמת מתכופפים לפני מי שאמר ויהוה? האם אנחנו באמת מרגישים מחויבות ו... אני חייב לך, ריבונו שלו, מה זה אני חייב לך? זה מצחיק להגיד את זה. אין לי כלום. הנשימה כל שנייה היא ממך, הראייה כל שנייה היא ממך, הליכה לרגליים כל שנייה היא ממך. כל מה שיש לי זה ממך. אם הקדוש ברוך הוא מסיר את עין השגחתו מהבריאה הזאת לשנייה אחת, הכל חוזר לתוהו ובוהו. תראו מה כתוב בפתח אליהו. בקד אנט, תסתלק מנאון, השתערו כולו שמהן כגופה בלא נשמתה. אם ברור אלא מסלק את ההשגחה שלו שנייה, זה כמו גוף בלי נשמה, הכל נעלם, הכל חוזר לתוהו ובוהו. אז כל אחד מאיתנו צריך להבין, בואי נה, השגחה של הקדוש ברוך הוא שעלינו זה השגחה פרטית, זה השגחה של רגע רגע. כמה תודה צריכה להיות לכל אחד מאיתנו על טובותיו של הקדוש ברוך הוא. על הנהגתו של הקדוש ברוך הוא בחן וחסד וברחמים עלינו ועל כל אחד ואחד מאיתנו עם בני ביתנו. זה לא טובה רק עליי, זה על כל הסובבים, זה על כל המערכת שמסביבי. לדעת להודות לקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה להרים עיניים בתפילה, זה לברך על מה שאני אוכל. לדעת להודות לקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה לדעת מי ברא אותך. יסעו מרום עיניכם, אמרו מי ברא אלה. מי ברא את התפוח הזה, מי ברא את הרימון הזה, מי ברא את הפרסמון הזה, מי ברא ומי ברא ומי עשה ומי נותן לי כוח בשיניים לאכול את זה. ללעוס ולבלוע, והלשון שקוראים ללשון, לשון לשה, שהיא לשה את המאכל ומסובבת אותו. איזה יופי. אתם שמים לב, אתה אוכל, אתה אפילו לא שם לב, אה? אתה יודע מה זה אם תיתן ביס ללשון שלך, איזה כאבים זה? כמה פעמים בחיים נשכת את הלשון, תגיד לי אתה. לא, היא עובדת אוטומטי. מסתדרת יפה מאוד. איזה, חבל על הזמן. אחלה שלש. איזה, שימו לב, אני מדבר איתכם עכשיו, תראו, באיפה זה כל זה בא? קדימה, אני מדבר, אמירו, איך זה? שתבח שמו לעד. תחשוב שנייה, מי נותן לך את כל העוצמה, את כל הכוח? וזכרת כי אדוני הולך הוא נותן לך כוח לעשות חיל. הבני האדם, רבותיי, החריבו את חייהם, החריבו את העולם, גרמו למבול בגלל אני. אין אלוהים. אמר נבל בליבו אין אלוהים. רבותיי, הבסיס הראשון להכרת התורה היא בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הבראשית שלך, המילה הראשונה שלך צריכה להיות, אדם יברא את העולם, הוא. ואם הוא ברא והוא בורא, והוא לא ברא, אלא הוא בורא כל יום, המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית, כאמור, לעושה הורים גדולים. לא כתוב עשה הורים גדולים, אלא עושה. כי לעולם חסדו, ברוך אתה השם יוצר, המאורות לא יצר, יוצר. כל יום זו שמש חדשה, שמיים חדשים. אוויר חדש, הכל חדש, אבא, בוקר טוב, אני מבטיח לך להיות טוב, אני אחזיר לך את הטוב, תודה! תהיה מכיר טובה, תהיה כפוי טובה, תהיה מכוער, תהיה בן אדם, תדע להחזיר, תמלא את החיים שלך עם תורה, תמלא את החיים שלך עם יראת שמיים, תמלא את החיים שלך עם תפילה, עם תפילין, עם שבת. מה זה? בואי נה, איך אתה מסוגל, אך בשם אל תמרודו, איך אדם מורד במי שאמר והיה העולם? איך היד שלך מסוגלת להרים את הסיגריה בשבת לכיוון הפה? תגיד לי אתה, אתה עושה לקדוש ברוך הוא ככה, לא שם עליך. הוא גם עושה לו עיגול, הוא גם עושה לו. אתה מבין? חוצפן. תעצור שנייה. אני נותן לך עכשיו את הנשימה. החלתי עכשיו לחנוק אותך. הנשימה הזאת שלקחת השחת, אני נתתי לך אותה. אתם מבינים מה שזה? אותה שנייה, השם נותן לו לנשום, יכל לחנוק אותו. עם האוויר שאני נותן לך. אומר הזוהר הקדוש, יכל הקדוש ברוך... לא, סליחה. זה הרמ"א כותב בספרו, תומר דבורה. תשמעו מה הוא כותב. יכל הקדוש ברוך הוא להגיד לאדם, אתה רוצה לחטוא? תחטא בשלך. מה זה שלך? שלך זה כלום. הידיים שלך? מה אמרת ביום הכיפורים? לחואלי, איך אמרו התימנים, תשוגוזי, מה אמרת? לך ידיי, לך רגליי, לך דמי, לך עורי, הכל שלך, לך, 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 ומה שלך? כלום.
אומר לך הקדוש ברוך הוא, תשמע, אתה רוצה לחטוא, תחטא בשלך. כל זה שלי, אתה חוטא בשלי, אני עוצר אותך. ירובעם הרים את היד, יבשה לו היד, אני יבש לך את היד, יבש לך את הראש, יבש לך את המוח, יבש לך את כל הלחות בגוף, אני בשנייה הופך אותך למומיה. רוצה? הוא עושה את זה או לא עושה את זה? עם אותה יד שלו, אתה מכה בו. תראו לעצמכם, רבותיי, ייצרתם רובוט, ואתם מבסוטים, הרובוט הולך, אחרי זה פתאום את הרובוט בא אליך, פום, מוריד לך בוקס. מה אתה עושה? אתה מנסה להגיד לו, לא, לא, פום, מוריד לך עוד אחד. אתה יודע, בוט לך בעיטה. אתה יודע מה אתה עושה? אני אגיד לך מה אתה עושה. אתה הולך ומביא וחד מבוטה, ואתה שובר אותו לרסיסים, אתה נועם, בא, שמך, גולם קמה ליוצרו, פלך, לעזאזל, נובל, גולם קמה ליוצרו, ויקומו למפונים וירביצו לגדנים, מה הולך כאן? רבותיי, הקדוש ברוך הוא סובל אדם 70, 80, 90 שנה, 100 שנה, רשע, מרושע, ונותן לו לחיות, ונותן לו אוויר, ונותן לו, ונותן לו, ונותן לו, תראו כמה הוא טוב. איך אנחנו לא מתביישים ממנו? עזבו אותי מכל אנשים, עזבו אותי מכלום. איך אתה לא מתבייש, בן אדם? שנייה, אני שואל אותך. איך אתה לא מתבייש למרוד באותו אחד שרק טוב עושה איתך? זה אני שואל. הוא נתן לך בנים, הוא נתן לך בנות, הוא נתן לך אישה, הוא נתן לך כסף, הוא נתן לך פרנסה, הוא נתן לך כבוד, הוא נתן לך, הוא נתן לך, הוא נתן לך, ומה אתה נותן? מזכיר לי סיפור שפעם שהייתי ילד, אבני אנדן סיפר, אז הוא אמר איזה פרסי אחד עשה חתונה, הבן שלו, חתן עם בת של איזה עיראקי אחד. אז הוא שואל, אומר לו, עיראקי, וואלה, תראה, אני נותן לך צלומים עליי, חתונה עליי, ירח דבש עליי, הכל עליי, מה אתה נותן? אומר לו פרסי, אני נותן לך קבלה. קבלה אני אביא לך, אתה מבין מה אתה תכוון? מה אתה נותן? מה אשיב לאדוני כל תגמולוי עליי? מה אתה יכול להחזיר לו? אם תצדק, מה תיתן לו? ספר לי. לא די שאתה לא נותן כלום, אתה גם מזיק, אתה גם פוגע, אתה גם נהיה כפוי טובה. זה כבר רבותיי נורא והיום. ועם כל זה הקדוש ברוך הוא סובל את האדם. כותב בספר תומת דבורה לרבנו משה כבר דובר עולה ושלום רמק, זכותו יגד עלי בלכו ישראל. הוא אומר הקדוש ברוך הוא כזה רחמן, שכשאדם חוטא, נברא מלאך הבלה. אם היינו רואים את המלאכי חבלה האלה, רבותיי, רק מלראות אותם, אומר הגאון מווילנה, היית מת 1,000 פעמים. שמעת, מה זה? 1,000? 1,000 זה מיליון פעם. זאת אומרת, היית קם, אם היו חיים אותך, מת, קם, מת, קם, מיליון פעם, בלי הפסקה. פחד עם מי? מלאך חבלה אחד. יש אנשים, יש להם מיליונים של חסידים, הם אדמו"רים. מלא מלא מלאכי חבלה, רבותיי, אתם יודעים מי פה? עד זימבבואה, רק מלאכים שלהם. שלהם? זה לא שלהם, הם רוצים לקרוע אותו. אתם יודעים מה קורה? אומר הרמק, באים לקדוש ברוך הוא אומר לו, שלום ריבונו של העולם, בסימן טוב, מלאך חבלה בא לנו. אני עכשיו נולדתי מעבירה של פלוני ואני רוצה פרנסה. תפרנס אותי, תן לי לאכול. מה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו? לך מכאן שאינני זן משחיתים. כך כותב, המילים האלה, אומר הרמק. לך מפה, אינני זן משחיתים. לך למי שעשה אותך. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא אומר לדבר כזה? הוא יורד למטה. אתם לא רוצים לחשוב מה עושה לך מלאך שתופס אותך, אה? לא רוצים לחשוב. אתם לא רוצים לחשוב. אנחנו רואים איזה גוריל אחד, בן אדם, 2 מטר, זה, מרזים, תופס לך, מרסק אותך. הוא לא נכנס בחור של השן, של המלאך, בחור הקטן. מלאך, גביעתו כתרשיש, זאת אומרת, הגודל שלו זה מינימום כל הגלובוס. זה מלאך. רבותיי, מי רוצה להתעסק עם דבר כזה? מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר לו, בוא, אני אזון אותך. אתה זן אותו, ריבונו של עולם, הוא חוטא. המנוול הזה עושה עבירה, יוצר מלאך, ואתה נותן לו לחיות שילך אליו. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא קורא למלאך, המלאכים קוראים לקדוש ברוך הוא מלך, עלוב. סובל עלבון כזה גדול, שהוא יצר מלאך חבלה והקדוש ברוך הוא זן אותו. בני האדם רבותיי מקבלים טובה, זה עולה להם למוח. והם מתרגמים את זה כאילו זה הם עשו. אני עשיתי, אני בניתי, הצלחה שלי, הכל שלי, אני, ומסביבי אין שום דבר. וזה אחד הדברים הכי נוראים שיש עלי אדמות. אדם צריך לדעת, רבותיי, שכל מה שיש לך, אין לך. תן לו משלו, דוד המלך אומר, שאתה ושלך שלו. לא רק תן לו משלו, גם אתה וגם מה שיש לך זה שלו. ולכן, רבותיי, זה הייתה, זו הייתה עבודתו של אברהם אבינו, שבאותם דורות אנשים היו נטמעים באלילים, בעבודה זרה. מה עושה אברהם אבינו?
שימו לב מה הייתה שיטת העבודה שלו. בית עם ארבע פתחים. שמה? שיבואו אל הברוכים. שמה? שיוכלו וישתו. למה? שיודו לקדוש ברוך הוא. אני עוד לא שמעתי על סמינר כזה. אולי אתם תגלו לי את הסוד. איזה מין סמינר זה? סמינר, אני יודע, אברהם פותח ארבע פתחים, כנסו, דרשות, עניינים. מישהו ראה במדרש שכתוב איזה דרשות שאברהם אבינו עשה? לא. אתם יודעים מה הוא היה עשה? נכנסים, אומר המדרש, זה המילים את המדרש. נכנסים, אוכלים אחלה אוכל, מכל כיוון שאתה באת מפתח, וכשהם באים להגיד, רגע, למי משלמים, איפה בעל הבית? אז אומרים לו, למעלה. אין פה קומה שנייה. איפה הוא? אמרו להם, זה אהבלים, איזה קומה שנייה? העולם הזה זה קומה ראשונה, קומה שנייה זה אצלו. השמיים ישמע השמיים לכלכלוך. זה בעל הבית של העולם. תודו לו. נברך שאכלנו, יש כאלה חושבים, נברך שאכלנו משלו, שמחים את הבעל הבית, שאכלנו משלו. נברך שאכלנו משלו. משלו, לא משלו, משלו, זה גם לא שלו, זה שלו. נברך שאכלנו משלו. אברהם אבינו מלמד את באי העולם דרך האוכל, דרך הטובה שהם מקבלים מהבורא, להכיר את הבורא. אתם הבנתם? אבל אין שיטה יותר טובה בעולם להכיר את הבורא מתוך הטובות שהבורא נותן לך. הכרת הטוב זה להכיר את האדם. יש אדם שאתה מכיר אותו הרבה זמן. מה זה מכיר אותו? בפנים. מכיר אותו, בחולת, בזה. שלום שלום. עדיין לא עמדת על טבעו של אותו אדם. אתה עדיין לא יודע מי הוא, מה הוא. יום אחד פתאום התקראי, העולם שלנו השתבח שמו ותעלה לעד, הקדוש ברוך הוא פתאום. נותן לך איזה קטע שאתה זקוק לעזרה. ופתאום הבן אדם הזה בא ועוזר לך, מכירים את אלה שעוזרים עם הנשמה שלהם? לא עוזר כדי לצאת איתי חווה. טוב, נו, יאללה, בוא, יאללה. אתה בא, בא, נותן לך את הנשמה, פתאום, נכון הכרתי אותו, אבל עכשיו קיבלתי עליו תמונה, בוא הנה, לא ידעתי שהבן אדם הזה כזה, בוא הנה, איזה נשמה כזה, בוא הנה, מלאך האיש הזה, איזה מותק, לא ידעתי, מכיר אותו 15 שנה. לא הכרת אותו. יש אנשים מכירים את הקדוש ברוך הוא, יודעים שיש בורא עולם, הם לא מכירים כמה הוא טוב. באותי אנשים לא מכירים בטובו של השם יתברך. בשביל להכיר את הטוב של הקדוש ברוך הוא, באותי צריך להתבונן בטוב כדי להכיר אותו. בשביל להכיר מישהו צריך להתבונן בו. תעקוב אחריו. באותי תעקבו אחרי מידותיו של הקדוש ברוך הוא, רחמו וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת. נושא חסד לאלפים נושא עוון, בפשע וחטא מנקה. שתבח שמו ויתעלה לעד, כמה טוב, כמה חן וחסד לפניו. 120 שנה הוא מחכה לדור המבול. 120 שנה! ונותן להם צ'אנסים! אבל הם לא רוצים להבין. אבל הם עדיין בטוחים בכוחם. ומה הם אומרים? אם הקדוש ברוך הוא יביא מבול, הם היו כאלה גבוהים, שהם אמרו שאם הקדוש ברוך הוא יביא מבול, הם אמרו שאם הקדוש ברוך הוא יביא מבול, אז מה הם יעשו? הם יביא מבול, אז הם יסתמו. הם כל כך גבוהים, הם יסתמו את ארובות השמיים עם הידיים שלהם. איך אומר רב חז"ל, במסכת סנהדרין. ואם יוצאים מים מהאדמה, נסתום את זה עם הרגליים. אתם מבינים? זאת אומרת, זהו, אתה לא יכול עלינו, אנחנו פה מן דאמר, אתה לא יכול לצלק אותנו, אנחנו פה, זהו, אנחנו בפנים. אנשים עושים בדיחות בעולם הזה, הם חושבים שהקדוש ברוך הוא זה חבר שלנו. רבותיי, אנחנו צריכים להבין, העולם הזה זה אפילו לא בדיחה. רבותיי, תסתכלו על הגודל, על הגודל של השמש, והשמש היא קטנה מאוד. תסתכלו על הגודל של גלקסיות, על המרחקים. הכדור הזה, רבותיי, שאנחנו יושבים עליו, הוא אפילו לא קליפת שום. אמרתי לכם, לפעמים אתה אומר, וואי, איזה ספינה ענקית! היא מלא! ענק! תסתכל עליה, איך היא נראית בלב ים. אתה רואה קליפה של שום עפה על הגלים. וואלה, אם הים נותן לה סטירה אחת, פרק אותה, לא משאיר ממנה חלקיק. אתה מסתכל על כדור הארץ, הוא נראה לך גדול, נכון? הוא באמת גדול. אבל הוא קטן מאוד ביחסית למה שיש מסביב. ועל הכדור הזה עומדים כמה ג'וקים שזה אנחנו, ברור הקדוש ברוך הוא. נעשה, נעשה. אתם מבינים כאילו איזה בדיחה? המלאכים מסתכלים למעלה, מי זה המשוגעים האלה? מי זה המשוגעים האלה? מה אתה מרגיש עליונות? אתה גדול יחסית, אבל אתה קטנצ'ק. אל תשכח מי ברא אותך, או זה שברא יכול להעלים אותך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, אתם אומרים שאתם תסתמו את השמיים. אמר הקדוש ברוך הוא, טוב, נלך איתכם עם הראש שלכם. הוציא להם מים רותחים מהשמיים, מים רותחים מהאדמה. שים את היד. בישל אותם. נשרפו במבול. נימוחו, נעלמו מהאדמה. בני אדם,
חיות, עופות, לא נשאר כלום. רק נוח, אשתו, בניו, נשי בניו, ואותם חיות שירושו להיכנס לטבע. ואותם רשעים לא חוזרים בתשובה, גם היו על פתחה של גינם. איך אתם לא חוזרים בתשובה? אומר לכם 120 שנה שירד מבול, תקשיבו לו. הגיע אותו יום שצריך לרד מבול, יורד גשם. אומר להם, חבר'ה, אני סוגר את הטבע. מה הם אומרים לו? אם אתה תיכנס לטבע, אנחנו נשבור לך את הטבע. איך אתם לא צוחקים? אני עדיין לא הבנתי. איך אתם לא צוחקים? מה תשברו את הטבע? מה אכפת לכם? איזה משוגע אחד נסגר בטבע. אתם לא מאמינים במבול, נכון? מה יש לשבור לי את הטבע? סגור את הטבע, אנחנו גם נעזור לך, נשים לך מסמר 10, לא תצא משם בחיים שלך. הרי אתם לא מאמינים במבול. אם תיכנס, וואלה, אנחנו נשבור לך את הטבע. מה יש לך לשבור? הרי אתה לא מאמין במבול. שימו לב, אדם מבול, המוח שלו לא עובד. הוא מצד אחד מתכחש, מצד שני, אני אשבור לך. מה יש לך לשבור לי? אתה לא מאמין בתורה, לא, אנחנו נשבור לכם את בתי כנסת, אנחנו... אתה לא מאמין בזה, מה אכפת לך מה אני עושה? אני בא לי היום כל היום לעמוד ככה ולעשות ככה. אנחנו קוראים לזה ברחוב, למלם, לא מועיל, לא מזיק, נדנד, מה אכפת לי ממך, לך למה, מה אכפת לי? תשתגעו, אתם רוצים להשתגע, תשתגעו כמה שאתם רוצים, מה אכפת לי? מה אכפת לך שיש כמה דתיים שוגעים, מדרו בימי להם מה לעשות, כל המשביל ליד הגברה שלי ככה. יש לך בעיה עם זה? הם לא הולכים לתל אביב, הם לא שותים בירות, לא שוברים בקבוקים, לא הופכים חוניות, דתיים, חמודים, אין לך עסק איתם. תשמרו שבת מצידי, אינשאללה, כל השבוע יש לכם שבת, אל תצאו מהבית. מה אם אכפת? תשבו בית כנסת כל היום וכל הלילה, אל תצאו, לא רוצה לראות אתכם. מה אכפת לך? לא, אנחנו נגרש אתכם, ואנחנו זה, ואסור שיהיה חס ושלום הפרדה בין גברים לנשים. שמעתם את הבדיחה על עזר מציון? זה עזר מציון? עזרה למרפא? הרב פירר. איזה דבר זה? איך הם עשו שם? פירר! אדם שגרם למלא חילונים לחיות, ולדתיים, ולמי שאתם רוצים. עוזרים לכולם, עזרה למרפא, חסד אין סופי, מכשירים חשמליים, מכשירים רפואיים, הכל בחינם, חסד! על מה יוצאים עליו? למה אישה לא שרה באירוע שלכם? תגיד לי, המחרבת! אתה תגיד לי מי ישיר אצלי? מה אתה מבלבל את המוח? אני רוצה להחליט אירוע שיש... תראו, בהתחלה זה היה הפרדה, עכשיו גם מי ישיר? אחר כך למה אתם לא מביאים חזיר? אחר כך למה אין לכם גם קצת נפס על השולחן, רוצים קצת זה... תגידו לי, אתה רוצה לקחת אותי, אני צרפתי לך פעם בחיים שלך? אתה מדבר איתי על כפייה חדתית, אתה חי בכפייה חילונית מטורפת! מה זה הדבר הזה? אין לי מי לדבר, אתם מבינים על מי לדבר? אנחנו נשבור לך את הטבע! אתה לא מאמין בטבע! אכפת לך שנהיה בטבע! תגיד לי, כנס לטבע, וואלה, אני סוגר אותך בפנים, שם לך מסמר 10, נועל אותך, אתה לא תצא משם בחיים. תעשה לי את זה! אנחנו נשבור לך את הטבע, למה? כי בתוך הלב שלך אתה יודע שהוא צודק, ירד מבול וכולם הולכים להימחק. אבל אני חייב להיות עם החבר'ה, להראות להם שאנחנו גברים, אנחנו לא עושים חשבון לנוח. ומצד שני, רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, איך זה יכול להיות? כל שנה אני יושב ואני חושב על זה ואני משתגע. איך יכול להיות, תגידו לי אתם, התיבה פתוחה, נוח נכנס לתיבה, אשתו ובניו, כמה חיות היו בתיבה? יש לכם מושג? מיליונים. אין בעל חיים בעולם, סוג של פשפש, סוג של חיפושית. מישהו יודע כמה סוגי חיפושיות יש בעולם? רק חיפושיות יש בעולם, סוגים 300,000. כל סוג היה זוג. כל סוג זוג, כל סוג זוג. עולים, עולים. קרנף וקרנפה, פיל ופילה, היפופו, היפו והיפופה, דוב ודובה, כולם עולים. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, נוח עכשיו הלך, אתם מבינים? לקח, הסתובב באמזונס, לביא קרנפים, איך הוא הביא אותם? אומר המדרש, באו אל נוח אל התיבה מעצמם. אתה יושב בבית עכשיו, אתה מדור המבול, ואתה רואה את התיבה של נוח, ובואלה, אתה רואה מצעד. כמו בסרטים מצוירים, קרנפים, דובים, עולים, עולים, עולים. תגיד לי, איך אתה לא חוזר בתשובה מזה? פתאום אתה רואה לאט לאט זה הולך ונהיה נמוך נמוך, ואתה רואה פתאום שרצים, כולם, נמלים, זה. מה זה המצעד הזה? הם הולכים להינצל מהמבול. איך אתה לא אומר, וואלה, זה נס, זהו, זהו, אני חוזר בתשובה. אבל כלום לא עזר, אנחנו נשבור לך את הטבע. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מקיף את הטבע, דובים והעריות, ובואו נראה מי יפה. בעצם היום הזה, מה זה עצם היום הזה? בעיצומו של יום, אני שוכל את חשבו שנעשה את זה בלילה. אני לא מתחבא, ביום בואו נראה מי גבר. והיו דובים והעריות מחסלים אותם. אתם מבינים על איזה עולם אנחנו חיים? אנשים חושבים שיכולים לכם עם בורא עולם, נדפק לאנשים המוח. אותי אנשים נדפק להם השכל, וזה נמשך עד היום הזה. יש אנשים שחושבים שהם יכולים להלחם בבורא. לפני שבוע מת איזה אחד, התפגר איזה אחד, קראו לו שמגר.
שמגר בן ענת. היה פעם איזה אחד, קראו לו שמגר בן ענת. הרב, לאבדי, שבליוני הבדלות, הרב, קרא לי צלב השלום נפטר, מאות אלפים בהלוויה, וזה עברו לו ליד הטבע שלו שיש אנשים הולכים וחוזרים. כמה מלאכי חבלה הולכים, חוזרים, הולכים, חוזרים ומצלמים אותם. מי בא להלוויה שלו? הוא. הוא היה בהלוויה שלו. את מי הוא מעניין שם גר? איזה חוקים הוא הביא לעולם? חוקים של מה? משפטים בל ידעו? מה הבאת? לא הבאת כלום. השתמשת בחוקי הגויים. תסתכל! מרן הרב עובדיה עליו ושלום, זכותו יקד עלינו ועל כל ישראל, תסתכל! עבודה עם מיליון איש, לפי ה... זה הם אמרו מיליון איש. לפי ה... אלה הצוותים ששם ב-BBC, מ-BBC, לא יודע איך קוראים להם, הם אומרים שהיה 1,300,000, לפי הסלולר הם בדקו 1,300,000. רבותיי, ההלוויה הכי גדולה שהייתה, אני חושב, אי פעם. ובהלוויה של הרב עובדיה היה נס מדהים. אדם אחד לא הוזקק לטיפול רפואי. עכשיו, אתם יודעים מה זה 1,300,000? יש הלוויות של 300,000, אנשים נרמסים, מתו אנשים בהלוויות. רבותיי, שמירה מופתית של הבורא יתברך. מי שלא ראה את המחזה הזה בירושלים, אני אומר לכם, לא ראה דבר כזה, הוא לא יכול לדמיין את זה. אתה מנסה לדמיין, אתה לא יכול, אתה לא יכול, אתה לא יכול. אני הייתי בציון של מרן שבוע שעבר, הייתי בציון שלו, אני ראיתי איפה הציון נמצא, אני ראיתי את זה הרבה פעמים, הייתי שם המון פעמים, אבל התחלתי לחשוב איפה הציון ואיפה אני הייתי. רבותיי, אני הייתי בעליות לירושלים. לא הייתי בכיוון בכלל. 1,300,000 באו והצביעו ברגליים, משה אמת ותורתו אמת, ופה אתה רואה איזה שמגר אחד, אני יודע מה. קדחת. תעשו את ההשוואות לבד בעצמכם. קחו, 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 קחו. קחו לעצמכם חומר למחשבה, תעשה לי, כך, כך, את זה מול זה. נשיא בית המשפט, נשיא. בסדר, נו, מה עכשיו? איפה הוא עכשיו? אף אחד לא רוצה לדעת, אה? אתם לא רוצים לדעת איפה הוא. אני פשוט עומד ומרחם עליו ובוכה בשבילו. למה אני אומר לך את מה שאני אומר? היה פעם, בזמן של הסבא מנוברדוק, כמדומני זה היה הוא, היה בדור שלו את הקטע הזה של כל המשכילים האלה שיצאו נגד התורה והתחילו לעשות רפורמים והתפלל ביחד עם נשים ולחלל שבתות. כל תנועת ההשכלה. היה שם איזה אחד, לא זוכר את שמו, הוא היה רשע מרושע. הוא היה כתב בעיתונות ויוצא כל הזמן, הוא כותב כתבי סתנה על הדת ועל התורה ועל הרבנים. רשע מרושע. לא, לא, אני מדבר איתך בזמן סבא מנוברדוק, ממש לפני שנים. אז כשהוא מת, באו הודיעו לסבא מנוברדוק. הסבא מנוברדוק היה מאוד חלש. מאוד חלש, ובשבת, כמה שהוא היה חלש, הוא היה, פתאום לא מכירים אותו, הוא היה כמו אריה ושמח. באו הודיעו לסבא מנוברדוק ביום שישי, שאותו אחד מת. ובאו הודיעו לו את זה בשמחה. הרב, שמעת? ההוא וההוא מת! מת? מה מת? מת, תחיל לבכות. מה זה מה קרה לו? טוב. עברה שבת, גם בשבת רואים את הרב לא במצב שהוא שמח, הוא כולו קודר. אחד התלמיד, דימי דיזבי, שאל ואמר, רבנו, אני לא מבין, באמת, מה הולך כאן, מה זה? בעבוד רשעים רינה רשע זה, טוב שמת, התפגר. הרשעים מתים, ענה להם וענה לעולם, מה אתה רוצה? אמר להם הרב, אתם יודעים למה אני בוכה? למה אני בלחץ? למה אני כל כך מסגור בתוך עצמי? אני חושב לעצמי עכשיו, נכנס לנעליים שלו ואני חושב לעצמי, המסכן הזה, חשב שהוא צודק. אני חושב לעצמי איזה סתירה הוא קיבל עכשיו, שהוא עמד מול הבורא ופתאום הוא רואה. הצדדתיים צודקים, אכלנו אותה. רואה מה? יש אלוקים, יש דין ויש דיין. איזה סתירה זאת? חיית 60, 70, 80 שנה, 90 שנה בשקר. חיית באחיזת עיניים, חיית בדמיונות. בואי נה, טעית! זה לא טעית באוטובוס יורדים עולים, זה טעית, זה טעות של חיים. זה לא טעית, וואלה, לקחת אישה רע, אז לקחת אישה רע. בסדר, לא יהיה לך גיהנון, אכלת אותו פה. קיבלת פה, יאללה, אין פעמיים, אין דבל. מספרים שפעם אחת היה איזה מישהו, ששוטר עצר אותו.
אז השוטר אומר לו, אתה, אני נותן לך קנס, אתה נוסע מהר. אז השוטר אומרת לו, כן, מנובל הזה, אני אומרת לו לא יישא מהר, תן לו קנס, תקרא אותו, תן לו. אמר לו, השוטר, סע, אתה כבר קיבלת את העונש שלך, סע. סע, לא צריך לדבר, סע. לא מעריסים פעמיים. אבל כל אחד צריך לדעת, הלו. אומר הסבא מנוברדוק, זה כואב, אחד בואי נה, חי בטעות המזרוב הזה, אתה יודע, הלך לו החיים. בא מקבל סתירת לחי לתוך הפנים שלו, חייתי בטעות. איי, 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 הבודחים על חילם, וברוב אושרה מתהללו. איי, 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 קרבם בתמו עלי אדמות. קברם, אל תקרא קרבם, אלא קברם. הבית שלהם זה הקבר שלהם. הכסף שלהם קובר אותם. התאוות שלהם קוברות אותם. הכל, הפאר הזה קובר אותה. מרוב פאר הוא שוכח את מי באמת לפאר. הוא שוכח מי נתן לו את הכסף, וזכרת כי אדוני אלוהיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. תדע להודות. בא אברהם אבינו ואומר להם, חבר'ה, אתם נהייתם שיקורים, של זה אתם עובדי אלילי. למה? קיבלתם כוח, קיבלתם... תקשיבו טוב, תתבוננו למעלה. מי זה למעלה? קומה שנייה לא בורא עולם. מי נתן לך את האוכל? מי נתן לך כוח בגוף שלך להקל את האוכל? מי נתן לך יד שיביא לך את האוכל עד לפה? מי נתן לך שיניים ללעוס את הפה? 32 שיניים שלא עשות את האוכל. יש לך חותכות, יש לך ניבים, ויש לך תוכנות, אח שלי. הכל מסודר, בסדר, אופטי. חשבתם פעם על הבריאה המופלאה הזאת שקוראים לה שיניים? יש שיניים חלביות, שיניים פרוויש, שיניים בשריות, מה זה הדברים האלה? אתה בח שם, אבל רשי אומר, רשי אומר, למה קוראים לזה שיניים חלב? כי בשיניים האלה התינוק יונק, אז קוראים לזה שיני חלב. אבל אחרי זה הן נופלות, ותחתיהן גודלות שיניים קבועות. ויש לזה גילאים, וזה מדויק. ואיך השיניים גודלות בחזרה? מדהים. באותו מקום שהיה, שיניים יותר גדולות, הקבועות הן יותר גדולות. ויש מקום לכולם. לכולם מסודרות. תראו לעצמכם רבותיי שבאמת היה, העולם נברא במקרה. בא לך פה, את הניבים האלה יושבים לך פה. אתה יודע, היית נותן למישהו ביס, היית קורע אותו. לא היית יכול לאכול. תאר לך שהתוכנות יושבות לך פה והחותכות שמה. היית מת. תראה איזה סדר, שאתה בא שבוע, הכל מדויק, כולה בחוכמה שיטה, הכל מדויק. גאה לי המדרום, תראה איזה יופי, תעצור. תראה איזה שיניים. תראה איך לא היה לך לשון. איך היית אוכל? מה איך היית אוכל? איך היית אוכל? אתה איך שהיה חסר לך פה רק את הסוגר הזה של, שיושב לך פה בקנה, שמנושתו ממנו נושמים, זה הוושת של האכילה, שהוא סוגר, כשאתה אוכל, זה לא ייכנס לך לקנה, כי אם ייכנס לך לקנה, אתה מת. תוכלים, לפני 3 שנים, 4 שנים, מסכנה אישה אחת בחנוכה, מתה, נחנקה מסופגניה. סופגניה, שעות. לא צריך יותר מדי. שנייה בן אדם איננו. כל פעם שאתה אוכל זה נס. כל פעם שאתה נושם זה נס. לפעמים אדם נחנק מהרוק שלו, אתם מכירים את זה? מה קרה? מה בלעת ים זרום? הרוק ברח לי! איך הרוק ברח לך? הלו, אתה מהרוק שלך יכול למות, אתה מבין אותי? הרוק שלך אתה יכול למות. אתה לועס, יש לך שיניים. אתם הלכתם פעם לרופא שיניים? אתם מכירים את הרעש המפחיד הזה שאתה עומד ליד את השיניים? שכאלה אומרים בחוץ שכאלה פעם לא תצא עיניי להריאלי. אני בכוח גדולה שאין לך את זה. פתאום אתה רואה את הרופא מתקרב להורים, מזריקה. מוציא את האוויר. אתה בחוץ כואב לך יותר מזה שבפנים על הכיסא. הרעש שאתה שומע, אתה הולך למות. הרופא, הוא קודח לך גם בכיס, גם בשן. בכיס הוא יורד קצת יותר עמוק. כמה עולה סתימה, טיפול שורש. אם עושה לך קדושת כתר ייתנו לך בכלל. מבנה יצוק, מבנה לא יצוק, קשר זרקוני, כתר לא זרקוני. אל תשאל אם עושים לך עכשיו בכלל השתלות. קודח לך בלשת עם הקדחה, מביא רצ'ט. בואי נה, עוד מעט יעלו אותך על ליפט. מה זה בן אדם נהיה? זה משוגעים לגמרי, זה עולם משוגע נהיה. שמים לו שיניים. אבל אתם חושבים שבעולם אנשים עושים שיניים תותבות, מי שיש לו שיניים תותבות אין לו טעם באוכל, השיניים לא טעם, תדעו לכם, בן אדם בלי שיניים לא טועים את האוכל. זה פלא של השם. השיניים גדולות בסדר מופתי. תראה שרופא לצד רוצה לחסות לך כתר. מדידות. מה זה מדידות? הוא מביא לך פלסטיק כזה, רק מהפלסטיק אתה יכול למות. כזה גודל פלסטיק, שם בפנים פסטלינה,
אומר לך, תלחת. תלחת, בא לך להקין את הנשמה, זה מסריח, זה מגעיל, זה... אני דרך להסביר את זה, והוא שם את הנוחץ, והוא מוציא, ויש לו מידה. מביאים לך את השיניים שלך, אם ראיתם, מביאים לך את זה על ניגבס. והוא בנה לך עכשיו כתר. תגידו לי, כתר שהגיע עכשיו מהמעבדה. הנה, שיהיה בריא שעידן שלנו מכיר את זה. הוא בחיים לא בגודל בדיוק, כמו שביקשת. תמיד יש רופא צריך שאף מפה, שאף משם, הוא שם לך קופי, הוא עושה לך, תעשה ככה. אתה עושה ככה, הוא רואה מה זה, הוא מוריד. עוד פעם שם, תעשה ככה, בחיים זה לא יהיה. בחיים, כמו שאתה רצית. עכשיו הוא בוחר לך גם צבע. בחיים זה לא יהיה צבע בול כמו השיניים שלך. אין דבר כזה. והגשם הוא נתן לך אותו צבע, בדיוק במקום, וזה הוא לבד בא. טק, טק, טק. איזה חמוד, איך הוא חייך. איזה חמוד, כפר עליו. מי שם לו את השיניים? דוקטור קופולוביץ'? זה יש בעל הבית, אח שלי, הוא נותן שיניים, הוא נותן עיניים, הוא נותן אוזניים, הוא שם ממזלף טיפה אחת באוזן הזאת, טיפה אחת באוזן הזאת, זה הנוזל שנותן לך יציבות. זה נקרא נוזל שיווי המשקל. אם חסר לך טיפה מהנוזל הזה, אח שלי, אתה מתחיל להיות נוזל על הרצפה. אתה יודע מה זה? אתם מאמינים לי? אני עומד עכשיו, אתם יודעים איזה פלא זה, אתה רואה בן אדם יושב על אופניים ונוסע ישר? שתי גלגלים, איך אתה עושה את זה? שיווי משקל. אח שלי חסר לך נוזל באוזניים, אתה רואה פתאום את האופניים שלך עושות ואתה יביא וואחד גליץ'. כל זה מה מחזיק אותך? טיפה אחת באוזן. אתם מאמינים לי? בוא נה, אתה לא נורמלי. כל העולם הזה לא נורמלי. כל העולם הזה הוא נס, הוא לא נורמלי. רק כשאתה לא רואה את הניסים כי אתה עוור, פתח את העיניים. פתח את העיניים שלך, תתבונן. מבשרי יחזה אלוה, תסתכל על הבשר שלך. המערכת העיכול מעכלת את האוכל, אה? מערכת העיכול מעכלת את האוכל? איך מערכת העיכול מעכלת את האוכל, אה? אתם יודעים שאנשים משכנים, הם לא לועסים, למה אין להם שיניים. חסר להם שיניים, אז הם בולעים הרבה חתיכות של בשר שלמות. איך זה לא נתקע להם פה? חתיכת בשר. יש בתוך מערכת העיכול מיצי עיכול. אתם יודעים מה זה מיצי קיבה, מיצי עיכול? רבותיי, זה חומר כימי מטורף. זה אוכל כל מה שנכנס בפנים. אוכל אותו, ממיס אותו, מעלים אותו. אז זה אוכל בשר או לא אוכל בשר? אוכל בשר. אז איך זה לא אוכל אותך? אתה גם בשר, לא? אתה יודע לך שמערכת העיכול עכשיו תאכל את כולך. יש לך בתוך הבטן עכשיו מערכת שהיא כולה מלאה בחומרים כימיים. איך היא לא אוכלת אותך? לא, יש לה תרכבת ציפוי. ציפוי מגן. מגן הוא לכל החוסים בו. מי עשה את זה? השתבח שמו והתעלה לה. מבשרי יחזה אלוה. אם אדם, רבותיי, פותח את העיניים שלו ומתבונן, הוא מגיע על הקדוש ברוך הוא. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. מי לא מבין ולא יודע מי שהולך בחושך? מי זה הולך בחושך? והכסיל והחושך הולך. אחד שלא חושב. מי שפותח את העיניים שלו ומתבונן, בשנייה מגיע לקדוש ברוך הוא. שנייה. לא צריך הרבה. מי שלא רוצה לראות, גם תנסה להראות לו, לא יראה. הוא יראה דובים נכנסים לטבע, וכל החיות, והוא עדיין לא רואה. והוא ישבור את הטבע, אתה מבין? הוא ישבור את הטבע. הוא לא ייתן לאחרים. הוא לא מאמין, אבל הוא כן מאמין. אבל הוא לא מאמין, אבל הוא כן מאמין, אבל הוא חייב להילחם בזה. זו תופעה נוראה, זה אנשים שהגיעו לפה שצריך פשוט לגרש אותם. בונים לך טבעות, עושים שטויות, אנחנו נשבור את הטבע. זה לא יכול להימשך. חולי נפש. כלום שתעצור ותתבונן, תגיד, בוינה, זה אמת. נוע, אני נכנס איתך, שיחו כולם, לא יודע לאן. לא, יש דעת קהל. מה יגיד דודו ומומו וקוקו ופופו ולולו, מה יגיד? לכו כולכם, תנו לי לחיות. אנחנו מוסרים נפש על דעת קהל. אתם הבנתם אותי? מה יגידו האחרים? אברהם אבינו לימד את האנשים, אל תהיה טמבל. אברהם אבינו, רבותיי, אבא שלו, הוא המאסטר של העבודה זרה. אבא שלו זה המאסטר, תרח זה מוכר עבודה זרה. הוא יודע את כל ההלכות, איך מלמדים אנשים. איזה אוכל אוכל הפסל הזה, וזה אוכל הפסל הפסל ההוא. באיזה יום משתחווים לפסל הזה, ביום זה... יש לו הלכות. באים שואלים אותו שאלות בהלכה בעבודה זרה. ואברהם גודל בבית כזה, אבל אברהם מכיר את מי שאמר והיה עולם. הוא יודע שיש בעל הבית אבירה. אברהם אבינו חיפש את הקדוש ברוך הוא, ככה מדרש אומר. הוא היה ילד קטן, הוא מסתכל, אומר, רגע, מבראת העולם, מה זה הירח? בבוקר הוא הירח נעלם. זה לא הוא. זה השמש. שמש הקעה בלילה, אמר, גם זה לא היא. מי ברא? אומר המדרש, כיוון שאברהם חיפש
את בעל הבירה. משל, למה הדבר דומה? לבירה. מה זה בירה? בית. בית. עובר אברהם אבינו, עובר בן אדם ואומר, בואי נה, הלו, מי זה פה? מי בעל הבית פה? מי זה? כיוון שהוא צועק, הציץ אליו בעל הבירה ואמר לו, אני בעל הבירה. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא נגלה לבוא, אומר לו, אני אבל הבית. אתה מחפש אותי? מצאת. איך כתוב הפסוק, ומשחריי ימצאוני. מי שמחפש אותי, מקשבוך, ימצא אותי. מי שמחפש את הקדוש ברוך הוא, השם מוצא אותו, הוא מוצא את השם יתברך, השם ממציא את עצמו אליו. פעם הרב יוספי, השם ישמור אותו, אתם יודעים מה הוא אמר? אח שלי, חפש את הקדוש ברוך הוא, לפני שהקדוש ברוך הוא יחפש אותך. לא כדאי לך שהוא יחפש אותך, חפש אותו. חפש את הקדוש ברוך הוא. ורבותיי, לא צריך לחפש הרבה. מבט קטן, ואתה בפנים. לא צריך יותר מדי. מבט קטן ואתה בפנים ואתה חי באמונה. הסתה קטנה של העיניים ואתה כופר. לא צריך יותר מדי, אחים יקרים. אני אשאל אתכם שאלה. שאלו פעם את הבעל שם טוב. רבנו, תגיד. אדם עכשיו עומד מול הקדוש ברוך הוא. האור של השם הוא כל כך גדול. איך יכול להיות ששטיות קטנות מסתירות מעיני האדם את גדולתו של הבורא יתברך? איך? הרי גדול השם הוא מהולל מאוד ולגדולתו נחקר. איך? אמר להם הבעל שם טוב, תשמעו, תשמעו איזה תשובה. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. שמש גדולה? אמרו לו, וואו, מדהים. הוציא הבעל שם טוב מהכיס שקל. מטבע בגודל של שקל שלו. אמר, תגידו לי, מה יותר גדול? השקל הזה או השמש? מה קרה לבעל שם טוב היום? איזה בדיחות האלה. בטח שהשם. אבל הם טוב. קח את השקל. תסתכל על השמש, שים אותו מול העין שלך. אתה רואה את השמש או לא? או לא. אז מה, השקל יותר גדול מהשמש? אמר להם, יש דברים קטנים בבריאה שמסתירים את הבורא הגדול. למה? כי הם עומדים לך מול העין. הם מסתירים לך את אור השם. רבותיי, לראות את הקדוש ברוך הוא צריך להסיר את המסכים והמחיצות, להסתכל בצורה אמיתית ולראות. ומשחריי ימצאוני. גדול אדוני ומהולל מאוד ולגדולתו אין חקר. השתבח שמו לעד. איי, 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 כמה המעשים של הקדוש ברוך הוא גדולים. מרבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית מלא ארץ קנייניך. כל בריאה, כל מערכת מופלאה, הטלף, אין לו עיניים, הוא מסתדר בבריאה. אנחנו היום בטוחים שאם הטלף בלי עיניים, בטח תראה הטלף, הולך עם כלב, הנחיה, או עם מקל, לא? אתה רואה, הטלף הוא שכך, עם מקל ברחוב, לא? חבר'ה, הוא בלי עיניים, הוא רואה יותר טוב ממך. כשברוך הוא רצה להראות לבריאה, תראו, אני יכול לעשות הכל. יש מישהו בלי רגליים והוא הולך יותר מהר ממך. אתם שמתם לב איך נחש הולך. זה מטורף, אין לו רגליים, אין לו כלום. מה זה? איך הוא זז? הוא מטפס על עצים המזרוב הזה. טס. גם בלי רגליים אפשר ללכת, גם בלי עיניים אפשר לראות. הכל אני יכול לעשות. אני יכול לעשות לך דגים מעופפים. ראיתם דג עף? דגים, הכל יש, הכל יש. יש בשולחן ערוך, בטח הרבה עכשיו ישפשפו את הגבות שלו, את העיניים שלהם, יש בשולחן ערוך, ביורי דעה, יש פרי, גודל, גודל, שהוא מתבשל, יוצא עם בפנים עוף ועף. דן בשולחן ערוך, אם מותר לשחוט את העוף הזה, הוא קשר או טרף. מה אתם אומרים? אתה רציני? פירות, עופות, גדלים על עצים. הפרי מתבשל, עף, עוף, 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 עף חוצה. ועוף ירופף. הקדוש ברוך הוא עשה הכל, לא חיסר בעולמו כלום. אתה יודע מה זה לא חיסר בעולמו כלום? שום דבר לא חסר בבריאה. הכל מדויק. העטלף הזה, עם הגלי סונר שלו, הוא זורק, הוא נותן קול, זה חוזר אליו, הוא יודע, פה יש קיר, רבותיי, וזה מדויק עד להפליא. הוא יבוא לקיר, ועם הקיר פה ופה, הוא יחתוך ככה, והוא עובר, לא קורה לו כלום. הוא מדויק, הוא תופס טרף עם הגלי סונר האלה. אתם יודעים, פעם עשו מחקר, רצו לראות עד כמה העטלף יכול לזהות, באיזה גודל. רבותיי, שמו, היה קורי הכביש. היה קור של הכביש, גל סונר והעטלף עבר מתחת. הוא לא עיוור, הוא היה יותר טוב ממך, הוא טס. תראה לי עוד טייס, שמים לו חוט על העיניים, אומרים לו תטוס.
הוא יטוס, השאלה לאן. הוא יכול לטוס לתוך הים, הוא נותן לאן הוא יטוס. וואלה, זה וואחד טייס זה הטלף. איפה הוא? הולך, הוא יודע בדיוק איפה לטרוף, ואיפה אם זה הטלף פירות, אז זה פירות, ואם הוא טלף שצריך לאכול בעלי חיים, הוא רודף אחרי, הוא תופס אותם בול. זה לא יומן כספה. הוא לא חיסר כלום. אז היא קיטיטית? אוקיי. יכולים לתפוס אותה? אל תדאג, יש להם צעה סבאה. זיקית, מחליפה צבעים, עולה על שחור, נהיה שחור. עולה, מה זה יורד בטמבור? מה נהיה שם? מה זה הדבר הזה? מטורף. היא איטית עכשיו, איך היא תצוד טרף? יש לה עיניים, מי שראה פעם זיקית, אני לא יודע אתם איזה ילדות הייתה לכם. אנחנו תפסנו 700 זיקיות בחיים, היה לי זיקיות יותר ממה שיש לי שערות. זיקיות היה לנו, אהובים, נחשים, לא יודע מה, לא גידלנו. כשהיינו ילדים, תולעי משי. עורבים, אני לא יודע מה לא היה, הכל גידלנו, הכל נגענו, כל עשב הכרנו אותו. היום אתה אומר לדעים לחם ערבי? מה, אתה הולך לקנות לחם אצל הערבים? לא, לא, לחם ערבי, המחבול. מה זה? חמצ'וצ'ים? זה שמוכרים בחנות? לא, חמצ'וצ'ים! מאיפה אני יודע מה זה חמצ'וצ'ים? מה אתם? הם לא מכירים כלום. תגיד לילד דומס, יודע מה זה דומס? מה אתם? אכלת פעם פיטנגו? פיטן מה? פיטנגו, אכלת בחיים, הם לא יודעים כלום. היינו מכירים את השטח. אז היינו רואים זיקיות, רבותיי, יש לה עין שלה הולכת לכל הכיוונים. היא רואה שם, היא רואה שם, היא רואה למעלה, היא רואה בכל הזוויות, זה מדהים. היא הולכת ככה. בואי נראה מה זה. בקושי היא זזה. איך היא תצוד? היא לא הולכת מהר. רבותיי, היא עומדת עם ההסבעה שלה. יש לה פה בלשון קבל מעריך. היא רואה זבוב, ברור מבשוט. אין פספוס. פלאק! הלשון מתגלגלת, זה דבק סופר גלו. זה בפנים. הזבוב הבא בתור, בדרך. הכביש, ראית פעם? אחד הבריאות המופלאות של הקדוש ברוך הוא, זה מבין, מבין. רבותיי, אתם יודעים איך הכביש טובה קורים? זה הרי מטורף! תסתכלו פעם על קורי הכביש, תסתכלו על הסדר המופתי של ההריגה שלו, זה מטורף! הוא מייצר את הקורים האלה, פתאום דורות יורד מהתקרה, אתה אומר, תורא איזה אחד, יורד לך, למה אתה? טרזן הגיע, תגיד לי, הלו, מי הביא לך את הקבל הזה? לא נתפס! הוא מסדר את הקורים, רבותיי, והוא יושב בשקט, ותראו כמה סבלנות יש לו. עשה לי חכה, מישהו יעשה פה סיבוב, הוא נתקע בקורים האלה, הוא נדבק. זה הסעודה השלישית היום. רבותיי, לכל הכביש יש אוכל. יבוא זבוב, יבוא יתוש, יבוא זה. מי שבא מקבל מנוע קיצה, יש לו שיתוק בזה, זה הרס. מוצץ לו את כל הדם, עוטף אותו בקורים, שומע אותו בגניזה. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה תורף, ותורף, ותורף, לא נתפס, השתבח שמו לעד. איזה דבר זה הבריאה הזאת. בקורי הכביש, רבותיי, שלא תתבלבלו, החומר הכי חזק בעולם. יותר חזק מקבל פלדה. בעובי שלו, מה שהוא מסוגל להחזיק בעובי שלו, קבל פלדה בעובי הזה לא מחזיק. לא נתפס. נמלה קטנה מרימה. פי 50 ממשקל גופה, אתם תופסים את הדבר הזה? זה טורף. תראה, ג'וק הולך על הקיר. על שיש, איך הוא לא מחליק נעליו בשלו? אתה רואה קרמיקה, שאתה הולך על הרצפה שערה אתה מחליק. הוא עולה עליה, איך הוא לא נופל? השתבח שמולה, נתן לו, הקדוש ברוך הוא שם להם שם, נעלי קרוקס, מיוחדים לקירות, סודרים כולם. מה אני אגיד לכם? אם עדיין יפתח את העיניים שלו, אחים יקרים, לא צריך כלום. לא צריך כלום. בשנייה תניה חובר למי שאמר והיה עולם. מי שרוצה לסגור את העיניים, לא יעזור לו כלום. הוא יכול לעמוד ליד תיבת נוח, לראות דובים נכנסים, אריות, כל הבריאה נכנסת, הוא רואה גשם מתחיל לרדת, ואומר, אני אשבור לך את התיבה. אתה מטומטם! כי לא יעזור לך כלום. לא יעזור לך הובלה בקירור, אח שלי. גם זה לא יעזור לך. אתה פשוט גמור, החלטת לסגור את העיניים. רבותיי, יש אנשים שמחליטים פשוט לסגור עיניים בכל הכוח, והנורא מכל, מילא אתה סוגר עיניים מעצמך, מילא לסגור את העיניים לכל הדור! אוי ואבוי. יש רשעים שרוצים לסגור את העיניים לכל הדור. אבל יש את הצדיקים, רבותיי, כמו אברהם אבינו, לפקוח עיניים עיוורות! הוא הלך לפתח לכולם את העיניים, הלו, יש בורא, יש מנהיג לבירה, ואיך שאכלנו משלו, תאכלו, מי בא לבית, הוא בא לבית. אלפים ורבבות, אומר הרמב״ם, הכניס אברהם אבינו ושרה אמנו תחת כנפי השכינה.
את הנפש אשר עשו בחרן. הם לימדו אנשים, יש בעל הבית, כולם פה משקרים אתכם, נמרוד שקרן, אבא שלי שקרן, קוראים לו תרח, זה מוכר קרח, עובד עליכם, לכו, זרקו אותו על עזאזל, שקרן, אל תשמעו בקולו. אחים יקרים, יצר רם נסה לזכור אותם רק את העיניים, אני אומר לכם, מסגירת העיניים הכי גדולה זה לא להגיע לשיעור. צריך להתחזק, אורי. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב חייגנון 13 בבית הכנסת אתגרית, ימי שלישי ביהוד, ברחוב שדיה חתוכה 70 בישיבת עץ חיים, ימי חמישי באור יהודה, ברחוב בית יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמיים. עוסתנו באינטרנט, www.carvelno.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. אני עכשיו חושב מה הוא עובר, אני משתגע! להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך, בוא ויצטרף באווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשימה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315. שווה פשע ביעקב, שכולם יזכו לתשובה שלמה ואמיתית, יזכה לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.